עורך הדין תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון, בבקשה. תודה רבה, לרגע חשבתי שכבר לא יישארו חברי כנסת לשמוע אותי ברצף הזה. טוב, שמחה, קודם כל רגע מילה אישית ברשותך, כי זו פעם ראשונה שאני מגיע לוועדה שאתה מנהל, אז קודם כל אומר לך, למרות שאני עוד רגע הולך להתנגד לכל המהלכים שאתה מוביל פה, רק לברך אותך על המינוי לתפקיד. תודה רבה. ולמרות שהתהום אידיאולוגית פרוסה בינינו מאוד עמוקה, אני עדיין חושב שכל איש חברה אזרחית שמגיע לכנסת, זה דבר חשוב. ואני מקווה להאמין שפחות... סיסו וסימחו יש לנו פה, אה? לפחות בנוגע אליך, אני מקווה שהדברים שלי יישמעו בלב פתוח ונפש חפצה. תראה, לפני שנתייחס להצעת החוק, משום שלא היינו פה בדיונים הכלליים, גם לא כך הבנו עד לימים האחרונים מה בדיוק קורה כאן, אז איזושהי אמירה רחבה. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, בבקשה. איזושהי אמירה רחבה, והאמירה הרחבה היא פשוט תעצרו. יש פה איזשהו בליצקריג חקיקתי שלא ברור לנו איך הוא מתנהל. יש פה איזשהו ניסיון לשנות סדרי עולם. הוועדה הזו היא הוועדה לטעמים מהחשובות, תודה, לטעמים מהחשובות ביותר בכנסת. יש לה אינספור נושאים לטפל בהם, וכרגע היא מוסטת 100% כמעט לטיפול בחקיקה הזאת. כשנושאים חשובים מאוד מוסטים הצידה, סתם נכנסתי לאתר של הוועדה, ליקויים בהתנהלות הפרקליטות בתיקי פגיעה בפעוטות, לדוגמה, שנמחקו מסדר היום, ויש עוד לא מעט דברי חקיקה שפשוט ביטלתם, הזזתם. לא ברור לנו מה כל כך בוער. תעצרו, תמנו ועדת משנה שתנהל את ההליך בצורה סדורה, שתשמע את המומחים, תקבל נתונים ועובדות, תציגו הצעת חוק רחבה שעברה הסכמה רחבה. תאמין לי, גם יהיה לכם קל יותר להעביר אותה, אחר כך הציבור יתמוך. אבל זה מה שהם רוצים. אני מציע. ואני אומר, שמחה, כי דיברת אתמול על הסכמה. ביקשנו את זה כמה פעמים. אז אני גם מותר לי לבקש, אני לא הייתי פה שבוע שעבר. מחזקים אותך. תראה, אני שמעתי את אחד מראשי האופוזיציה אומר לפני כמה שבועות, כשאנחנו נחזור, נהפוך את הכל. ואני אומר כאן, דווקא כמתנגד של המהלכים שלכם, שאמירות כאלה הם אסון, אני חכה... לא, לא, אני רק רוצה להדכן, מאחר ודיברת על ישיבת הפרקליטות, ישיבת מעקב על הפרקליטות, על תינוקות, הישיבה נקבעה בסדר היום. מעולה. וברוך, לא, ישיבה נקבעה בסדר היום, וברוך השם, עוד בטר, לבקשתו של חבר הכנסת אופיר כץ, בין היתר, לצד אחרים, ועוד בטרם, בשנייה שהיא נקבעה בלוז, כבר הפרקליטות העבירה את המידע שחיכינו לו די הרבה זמן, וכדי ללמוד את המידע שהיא העבירה ולעשות את עבודה, כלומר עצם קביעתה בלוז וביטולה כבר הובילה לתוצאה הרצויה מבחינתנו, ולכן מהבחינה הזאת לא חושב שביטלנו. מתי הדיון? חשבתי שהתוצאה הרצויה היא... התוצאה של דיון בוועדה הוא לא דיון. תוצאה של דיון בוועדה הוא לקבל מידע שחיכינו לו במשך הרבה מאוד זמן. לא נכון, שמחה, אתה טועה. בהקשר הזה, זו הסיבה שבגללה הוא נקבע. אפשר יש הרבה דיונים אחרים. הדיון הזה נקבע כדי לקבל מעקב על נתונים מהפרקליטות שלא התקבלו. בשנייה שזה נקבע, הם מסרו, ואנחנו קבענו שנקבע בהמשך את ישיבה. אבל אתה יודע שתוך כדי דיון אפשר לדחוק אותם לעבוד יותר מהר. נכון, אבל חשבנו שראוי לעשות את הדיון הזה כלומר, האמירות גם של האופוזיציה, שנגיע, נחליף את השלטון ונהפוך את הכל, גם אין אסון מבחינתנו, לא ככה נראה דמוקרטיה, והשימוש באיזשהו רוב, השימוש הזה היה הביטוי רוב אלקטורלי ארעי, מה שנקרא, שנאמר אז באדלשטיין, כדי לשנות סדרי עולם, הוא לא דבר נכון, הוא דבר פסול, והאמירה הרחבה שלנו קודם כל זה עצרו, לכו להסכמה הרחבה. עכשיו לגבי החוק עצמו, ולגבי הסעיף שאנחנו מדברים עליו היום, תראה, אני מניח שיש כמה דברים שמשותפים לכולנו בוועדה, וזה שכולנו רוצים מערכת משפט עצמאית, יעילה, מערכת משפט שירותית יותר לאזרח, כולנו רוצים שופטים ושופטות שישפטו ללא מורא. אנחנו רוצים מעבריינים לא רוצים. למעט מורא הדין, בוודאי שאנחנו לא רוצים שופטים שיהיו חייבים את המינוי שלהם לכל מיני אינטרסים פוליטיים, פוליטיקאים או בעלי הון ושררה אחרים. נזכיר את מה שנאמר גם בחוות הדעת של הייעוץ המשפטי, הוועדה למינוי שופטים לא רק ממנה את שופטי העליון, או כמו שהציבור למד לקרוא להם שופטי בגץ, אלא גם את הערכאות הנמוכות יותר, והוועדה היא גם אחראית על קידום שופטים מערכאה לערכאה. זאת אומרת שיווצר מצב לא מופרך, שבו שופט יושב במחוזי ובשלום, ויודע שהוא לא נמדד רק על האיכות המשפטית של פסקי הדין שלו, על היעילות, על ניהול התיקים, מישוב שופטים או מזג שיפוטי, אלא הוא נמדד גם על משמעויות פוליטיות של פסקי הדין שלו, וזה היום ונורא. נכון. זה בדיוק אותו מורה שממנו חששנו, וזה יוביל אותנו לאחד משני מצבים. או שופטים שיברחו מלעסוק בתיקים בעלי מורכבויות או השלכות ציבוריות רחבות היקף, או יותר גרוע, שופטים שישבו בדין
ויפסקו תוך שמירת עין, שמירת קשר עין עם הממשלה הנוכחית ודעותיהם של חברי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, וזה רע מאוד. אבל זה מה שהם רוצים. יכול להיות, אבל זה רע. זאת כוונת המחוקק. ומדובר על החלטות בעלות משמעויות פוליטיות, ונאמרו פה חלק על ידי דוקטור לוריה, אבל נזכיר לא רק נושאים שקשורים למעצרים, אלא גם הפגנות ומחאות, ונזכיר שכבר היו פה שרים שביקשו מהמשטרה להתערב בהפגנות. אנחנו גם לא רוצים שרים שיבקשו מבית המשפט, או שהשופט יחשוב שהוא צריך לאסור על מחאה כזו או אחרת, ואנחנו יודעים שכמעט כל מחאה היום שיוצאת לדרך, מעורבת בחיקוכים כאלה ואחרים, גם עם המשטרה וגם עם הרשות המקומית. יצא לי לייצג בכמה כאלה. אבל נגיד עוד משהו, כי אתמול נאמר כאן בדיון על ידי אחת מחברות הכנסת, אבל זה לא נוגע לממשלה. אז נזכיר איזשהו מקרה אנקדוטלי. בשנים האחרונות של כהונת ראש הממשלה נתניהו בסיבוב הקודם, משרד ראש הממשלה אז מסגל לעצמו איזשהו מנהג חדש, מתעלם לחלוטין מבקשות חופש מידע. מוגשות לא פחות מ-47 עתירות חופש מידע נגד משרד ראש הממשלה. לא מעטות מהן, אגב, לגבי מידע שנוגע ישירות לראש הממשלה. כולן מתקבלות. נפסקים אז לעותרים קרוב ל250,000 שקל הוצאות בית משפט, כי יושבים שם שופטים שעושים את העבודה שלהם כמו שצריך. אנחנו מאוד מפחדים ששופט שיגיע אליו תיק שנוגע לראש הממשלה, מעון ראש הממשלה, יומנו של ראש הממשלה, פשוט יפחד לגעת בו. עכשיו, זה התרחיש האופטימי. איך עובד בקשות חופש מידע להנהלת בתי המשפט? סתם, איך הם מדורגים במענה? בדעתך? אני לא יודע, תטפל בזה. לא. אני לא יודע. לא, כי היום הם תלויים בנשיאת העליון, חופש המידע על מה שקורה בעליון וכדומה. אגב, שאלה מצוינת. אוקיי, לא, כי תלות היא תלות. אתה יודע, היופי פה, ואמרתי בהתחלה, כי אני יודע... משהו קטן שאפשר לתקן אותו, אני יודע שבענייני חופש מידע, ואגב, גם בירכתי אותך על אותה בקשה שהגשת והעתירה שהגשת, אנחנו רואים עין בעין. אז הנה, אז חבל שישב שופט שלא ירצה להתעסק עם מעון ראש הממשלה. עכשיו, זה התרחיש האופטימי. התרחיש המבהיל עוד יותר, והוא לא, אתה יודע, הוא גם מעבר לפינה, שבו שופטים או מועמדים לשפיטה יעשו לעצמם לובי בקרב פוליטיקאים, שופטים שיגייסו לעצמם מנופי לחץ על פוליטיקאים, החל מחברי מרכז, בעלי הון וכן הלאה. ובקרב לשכת עורכי הדין זה יותר טוב. וכולנו, אבל מה זה משנה? לא, אבל תומר. אז תוציא החוצה את לשכת עורכי הדין אם אתה רוצה, אבל אני כרגע מדבר, אני כרגע מדבר על שופטים, אז תן לי לסיים. תן לך. בוא נסתכל רגע על הממשלה הנוכחית, אוקיי? כמות השרים שבממשלה הזו מבקשים למנות כל מיני מנכלי משרדים שלא עומדים בתנאי סף, מספרים לנו שככה נראית משילות, זה משרת אמון, נכון? ככה אנחנו נמשול טוב יותר, זה לא תהליך שהתחיל היום, אבל הגענו לכאן אחרי הרבה שנים שאיבדנו מה שנקרא את היכולת שלנו לתת לפוליטיקאים לקבל החלטות שנקיות מכל רבב. אז אחרי 20 ומשהו שנה שנתנו לפוליטיקאים למנות מנכלי משרד כמשרות אמון, הגענו למצב שממנים לי היום לא נגיד את מה. תגיד. אבל אני לא רוצה תגיד, להגיד. תגיד, עבריינים מורשעים. אבל אני לא תגיד, רוצה... תגיד, עבריינים מורשעים, זה בסדר. אבל אני לא רוצה חלילה שנגיע למצב שמדובר על מינוי שופטים. ואני רוצה להגיד שוב, זה לא רק שופטים שהם שופטים פוליטיים, זה שופטים שהם פשוט לא מוכשרים, זה שופטים גרועים שנבחרים על סמך משפט לתעבורה, הקשרים הפוליטיים תעבודה, שלהם. נכון? ונזכיר את זה במשך להערת הביניים, שלמרות מה שמספרים לציבור, אתה יודע, בסוף, בגץ, איך אמרת אתמול, הפינגווין על קצה הקרחון של קצה הקרחון, זה פרומיל. מרבית העשייה המשפטית במדינת ישראל לא מתרחשת בבגץ, גם לא מתרחשת בית המשפט העליון. האזרח הקטן כמעט בחיים לא יגיע לבית המשפט שנמצא פה מעבר לגבעה, הוא יגיע, כמו שנאמר, בית המשפט לתעבורה, תביעות קטנות, עניינים מקומיים וכן הלאה. יחלקו כרטיסים של מי שהצביע לנתניהו, הוא צריך להעביר את זה בכניסה, ואז ישפטו אותו לפי זה. ושם... שיר, מספיק עם ההערות. זה כרטיס אלקטרוני. זה האמת, אבל זה החלום הרטוב שלו. מה שיהיה. יהיה כרטיס אלקטרוני, כמו הכרטיס האדום של פעם, אבל... חברת הכנסת מיכל שיר, את מפריעה. בשנת 2000 זה כבר יהיה אלקטרוני, לא כמו פעם. מכניס את זה בכניסה לבית המשפט, ולפי זה שופטים. זה מה שיהיה. בקיצור, רוב האזרחים לא יגיעו לבגץ, למרות שמספרים להם שבגץ שולט להם בחיים. הם כן יגיעו לערכאות שיפוטיות שבהם הם יצטרכו להתעכל בשופטים שאני חושש שיהיו שופטים, אפילו עזוב פה, לפשוט שופטים לא טובים, ואנחנו לא רוצים את זה. עכשיו, הערה לגבי הליך המינוי, ואולי בחדר הזה אפשר להגיד את האמת, למרות מה שמספרים פה לציבור כבר כמה שנים, השופטים לא בדיוק ממנים את עצמם. זה איזושהי פיקציה שמכור פה לציבור במהלך מאוד מתוחכם. הליך המינוי היום הוא הליך מאוזן. זה הליך שעוצב, שויה, פונדס על פני עשרות שנים, אמר את זה אתמול שר המשפטים, הליך אבולוציוני בריא. בית המשפט ניסן היום... קורל מינה 61 שופטים תוך שעתיים, ממש המשפט... אבולוציוני בריא ומהיר לא, מאוד. אני לא אגיב, כי אני לא מגיב לחברי כנסת, אני מכבד את החוקים של הוועדה.
בית המשפט היום שונה לחלוטין מבית המשפט של סוף שנות ה-90. אני חושב שאין מישהו שלא מסכים על זה, וזה קורה עם הזמן. זה לא איזושהי רפורמה דרסטית שעשו כאן. היום לאף רשות אין את היכולת לכפות את העמדות שלה, לאף אחד מהמחנות אין כוח מוחלט, כולם צריכים להגיע להסכמות רחבות. שיטה מושלמת? לא בטוח, אבל זו שיטה שמחייבת פשרה. ואני יכול להצטער, ואתה יודע את זה כי דיברנו על זה, על שופטים מעולים שלא קודמו בסבבים הקודמים, כי הם נחשדו באקטיביזם וכזה או אחר, למרות שאנחנו יודעים שעל האזרח הפשוט היו שופטים מצוינים, ומי שמפסיד מהדברים האלה זה הציבור. אני מיד מסיים. שני משפטים אחרונים. התיקון שמונח פה היום מפר את האיזון, הוא יכניס בהכרח שופטים פחות טובים למערכת. שמעתי את ההערה קודם של חבר הכנסת סעדה, אנחנו לא בונים תיקונים חוקתיים על סמך סמוך כזה או אחר, בטח שלא על פוליטיקאים. ומילה אחרונה ברשותך, כי היה לי חשוב לומר אותה אתמול, לגבי היועץ המשפטי לוועדה, חשוב לי. אני מכיר את עורך הדין גור בליי למעלה מעשור, אני חושב, עוד מהימים שהוא ייצג את הכנסת בעתירות לבגץ שאני הגשתי, מעולם, אבל מעולם לא הרגשתי שהוא לא עושה את עבודתו כראוי, בצורה מוטה או לא נאמנה ללשון החוק. הוא סיביל סרוונט מהמעלה הראשונה, שהלוואי שהמערכת הייתה מלאה בעוד כמוהו, וכאב לי אתמול לשמוע שנאמר עליו שהוא מוטה. הוא חטף פה גם, מי שנמצא באופוזיציה, הוא חטף בסיבוב הקודם, זה לא פייר, לי זה הפריע. וראה לי חשוב לומר את זה, תודה רבה לוועדה, תודה סינת. תודה על הדברים. תודה רבה על הדברים. תודה רבה על הדברים, על כל חלקיהם.